אנשים יקרים, אני משער שאני מוצא אתכם בתקופה לא קלה ומאוד מורכבת. כולנו, ללא יוצא מן הכלל, חווים קושי, מתח גבוה, מורל שאינו בשמיים, ולכן גם המוטיבציה שלנו בהתאם, נמוכה. זה מה שהופך אותנו להיות פחות פעילים. ובדיוק בגלל זה אני רוצה להציע ולהמליץ לכם על ביצוע פעילות גופנית. במקרה הזה, ריצה. ריצה רצופה ואף ריצה בשילוב הליכה תסייע לכם באופן משמעותי הן בטווח הקצר, ובוודאי של הטווח הארוך, לשיפור התחושה הפנימית ובכלל להרגשה חיובית יותר. לריצה יתרונות רבים. מבלי לפרט כיצד בפועל היא משפיעה, הרי שהתועלות המוכחות הן שיפור בריאות הלב וכלי הדם. הריצה בונה מסת שריר, מה שמחזק את הגוף בכל חלקיו, גם את שרירי הליבה. היא מגבירה את צפיפות העצם בגלל אותו מגע של נחיתת כף רגל בכל צעד ובכל נחיתה שאנו מבצעים. בנוסף, פעילות שכזו תורמת להורדת לחץ הדם ואת קצב הלב במנוחה, יחד עם הורדת רמות הכולסטרול, השומנים, סוכר ועוד. אחד היתרונות הבולטים ומורגש במיוחד בתקופה זו הוא הורדת המתח. הריצה משפיעה על הורמון הסטרס, קורטיזול, ולכן התחושה מיידית היא רוגע. דיברנו כבר על משקל? כמובן, ריצה אירובית במיוחד מסייעת לשרפת קלוריות ולמעשה ירידה במשקל. גם תחושת הביטחון עולה בפעילות גופנית ככלל, וגם בריצה הפשטות מביאה לתחושת מסוגלות גבוהה, וזה גם כן משפר את התוצאה הרצויה. כבר הזכרתי ברכיב מצב הרוח. ההרגשה הטובה והעלאת מצב הרוח מופיע היות ובריצה הגוף מפריש הורמונים המשפיעים על כך, כמו אנדורפינים, אך לא רק. גם מערכת החיסון שלנו מתפקדת טוב יותר, תודות לפעילות גופנית. ריצה היא שוב אחת הדרכים. כאמור, יש עוד סיבות רבות שעשויות להועיל לכם בביצוע פעילות גופנית כמו ריצה. ריצה בטבע שיש בה חיבור קסום, או ריצה עם חבר או חברה שיש בה ערך נוסף. אז מקווה שהצלחתי לגרום לכם להבין מדוע פעילות גופנית בתקופה כזו במיוחד עשויה לסייע לכם מאוד. אתם מוזמנים להגיב או לפנות אליי בעניין ולהתייעץ בכלל בכל תחום אחר הקשור לפעילות גופנית. אשמח שתירשמו לערוץ ותעשו לייק. זה מסייע לי מאוד לקדם את הערוץ ולהנגיש את הידע המקצועי הרלוונטי עבורכם. תזכרו, לצאת לרוץ רק בהתאם להנחיות הבטיחות בימים אלו, הנחיות פיקוד העורף המצילות חיים. הפיכת ריצה כדרך חיים רק תאפשר לכם חיוניות גבוהה ולכך ערכים מוספים רבים. אז מה אתם אומרים? שנצא לרוץ? קחו את עצמכם ברצינות.